אז מה, שרי עושה קאמבק? אפשר לחסוך את המילה הזאת. למה? אין יודעת, שרי ממשיכה. מה, אני אף פעם לא עצרתי. כן, אבל הפסקת, נעלמת. הפסקתי... כן, הפסקתי. אז מה את לא אוהבת במילה הזו? כי זה כמו להתנתק ממשהו ופתאום לחזור אליו בשידר. והחיים שלי זה שקועים במוזיקה, זה לא... אני לא צריכה להתעורר לזה פתאום. זה לא לקח לך כך הרבה זמן. כי יש עוד חיפושים בדרך. זאת אומרת, זה לא... את חושבת שהיית צריכה... יש עוד במסביב, אתה חייב למלא... אי אפשר לחיות על פירמידות כל הזמן. נגיד שאנחנו בונים את החיים כמו פירמידה, ונגיד הקריירה זה הפירמידה. יש עוד דברים בחיים, תמיד מחפשים להרחיב את היריעה, וכש... את אומרת, את עוצרת ואת אומרת, אוקיי, עכשיו אני אתחיל לחפש. מחפש ומצאת עוד דברים יפים בשטח. מה חיפשת ומה מצאת? חיפשתי, מצאתי את עצמי קודם כל, מצאתי את הילדה שבי, מצאתי... לא יודעת, מצאתי איזושהי אמת כזאת. ולא איבדת קריירה בעצם? לא. מה לא? למה לא? אנשים... זה לא, היום... זה לא נקרא לאבד קריירה. תראי, כל זמר שמתנתק לאיזה שנתיים, נראים, או... שוכחים אותו, אבל לא פחדת שישכחו אותו. הדינמיקה לא, אבל פה הדברים, יש להם תחלופה עצומה, זה... אין בעיה לרדת לרגע הצידה ולחזור עוד פעם. שיר אחד מחזיר אותך ישר לעניינים. אז בוא נחזור לתקופה הזו. מה את זוכרת משם? אני זוכרת עצמי ילדה מתבגרת, זו האמת. מחפשת את הדרך שלי מבחינה מוזיקלית. מרגישה שהרוק אנד רול זה המקום שאני צריכה להמשיך בו ולהיות בו, כי משם אני בעצם התחלתי. ושם הרגשתי הכי טבעי. הרגשתי פשוט הכי נוח. אז ההצלחה המטאורית תפסה אותך מוכנה? הצלחה המטאורית קרתה הרבה לפני. לא יודעת, לא תפסה אותי מוכנה. מה קרה? הצלחה המטאורית לא תופסת אף אחד מוכן. אז מה קרה? פרצתי, פרסמתי נורא בגדול, ו... זה נראה לי כאילו זה מפריע לך להיזכר בזה. לא מפריע להיזכר בזה, זה פשוט תקופה אחרת. זו ילדה אחרת, והיום יושבת כאן ילדה אחרת. היית רוצה שההצלחה של אז תתפוס אותך עכשיו, שאת מוכנה יותר, בשלה יותר? כן, הייתי רוצה עכשיו פשוט לשיר וליהנות מזה, ולגרום לאחרים ליהנות ממני. כמו אז. כמו אז, כן.
לשמור.